אם הגעתם לערוץ הזה, כנראה שאתם רוצים ללמוד איך לקרוש בובות, אז היום אנחנו נלמד את התמנון המתוק הזה. אפשר לעשות אותו בעוד הרבה תצורות אחרות. היום אנחנו נלמד לקרוש את הבסיס, וקדימה, נתחיל. כדי לקרוש את התמנון החמוד הזה, אנחנו נצטרך קודם כל הוק 6 מילימטר. נצטרך סטיץ' מרקרים כדי לסמן את התפרים שלנו שלא נתבלבל. אפשר גם להשתמש בסיכת ביטחון אם אין לכם סטיץ' מרקר בבית. החוט שהשתמשתי בו הוא חוט דולפין בייבי ורוד בייבי, אבל כמובן שהצבע פתוח. נתחיל מקשר סליפנוט שהסברתי בווידאו עם הקודמים איך לעשות. אם אתם לא זוכרים, מוזמנים לקפוץ לסרטון הקודם ולהיזכר איך עושים סליפנוט. נכניס את ההוק לתוך הלולאה, נמשוך חזק. ועכשיו אנחנו נקרוש שתי צ'יינס. מי שלא זוכר שוב איך לעשות צ'יינס, גם את זה הסברתי בווידאו עם הקודמים, מוזמנים לתת קפיצה לשם. עכשיו כשיש לנו שתי צ'יינס, אנחנו נקרוש אל תוך הצ'יין הראשונה, 8 סינגל קרושה, וזה ירכיב בעצם את העיגול הראשון שלנו. מומלץ ואף חובה לספור את התפרים שלכם בסוף הסיבוב, גם כשאתם חושבים שעשיתם את זה נכון. הרבה פעמים מגלים שלא. נמצא את התפר סינגל הראשון שעשינו בסיבוב הזה, ונחבר אליו את הסיבוב, את התפר האחרון, בעזרת סליפ סטיץ' ונקרוש צ'יין אחת. את הטכניקה הזאת אנחנו נעשה בסוף כל סיבוב, אז תזכרו שזה רק לחיבור של הסיבוב וזה לא נחשב כתפר. לאחר שקרשנו צ'יין אחד, אנחנו נמצא את התפר הראשון שלנו ונכניס לתוכו 2 סינגל קרושה ביחד. זה נקרא הגברה. בתוך כל סינגל קרושה מהשמונה שעשינו בסיבוב הקודם יהיו 2, מה שמביא אותנו בסופו של דבר לכפול, 16 סינגל קרושה בסוף הסיבוב. בסוף הסיבוב נספור שיש לנו 16 תפרים, ואז נחבר את הסיבוב עם התפר האחרון לתפר הראשון בסיבוב בעזרת סליפ סטיץ' וצ'יין אחד. ברו 3 אנחנו נתחיל בסינגל קרושה אחד, לאחר מכן סינגל הגברה, כלומר 2 סינגלים בתוך סינגל אחד, אחד, הגברה, אחד, הגברה. חשוב, לא לשכוח לסמן את התפר הראשון שלכם בסיבוב, מאוד מקל אחר כך למצוא אותו. זה אמור להביא אותנו ל-24 תפרים בסוף הסיבוב.
אנחנו עכשיו בשורה 4-7, פשוט נקרוש 24 תפרים רגילים, אחד לכל אחד מהסיבוב הקודם. אני אעשה מול המצלמה סיבוב אחד, ואז נפגוש אתכם בסוף הסיבוב השביעי. אם השלמתם 4 סיבובים של 24 תפרים, אמור להיות לכם משהו כזה עכשיו ביד. זה הראש של התמנון שלנו, תכירו אותו. מה שנעשה עכשיו זה סינגל אחד מלווה בהכסרה. כמובן לא לשכוח לסמן את התפר הראשון. אם מסתכלים למעלה על התפרים שלנו, נראה מין צורת V כזאת, שיש לה שתי זרועות. אנחנו הולכים להיכנס לזרוע הימנית שקרובה יותר אלינו, זה נקרא front loops only, כלומר הלולאות הקדמיות בלבד. אז במקום להיכנס לשתי הזרועות, אנחנו נכנסים רק לקדמית. נעשה את זה גם לתפר שאחריו. יש לנו כרגע 3 חוטים על ההוק. נכניס דרך השניים הראשונים, עכשיו יש לנו 2 חוטים על ההוק. נעשה יארן אובר שוב ונכניס את שניהם. זה נקרא הכסרה. אחר כך נעשה שוב סינגל רגיל, ולאחריו עוד הכסרה, חוזר חלילה עד סוף הסיבוב, בסופו אמורים להיות לנו 16 תפרים.
כשהגענו לסוף הסיבוב, כמובן נספור שיש לנו את מספר התפרים הנכון, אמורים להיות לנו 16. עכשיו בשורה 9 אנחנו בעצם ניגש לעשות את הזרועות של התמנון, ואנחנו נעבוד בסיבוב הזה אך ורק עם הלולאות הקדמיות, front loops only, כמו שעשינו את ההחסרה בסיבוב הקודם. אז אנחנו נסגור את הסיבוב הקודם, סיבוב 8, נעשה chain 1 לסגירת הסיבוב, נמצא את התפר הראשון שלנו בסיבוב, וניכנס עם ההוק שלנו לתוך הזרוע הקדמית שלו בלבד, front loops only. נעשה yarn over וslip stitch. לאחר הסליפ סטיץ' אנחנו עושים 4 צ'יינס. זה אמור לראות משהו כזה. יש לנו 4 צ'יינס, אנחנו הולכים להיכנס החל מהשנייה מההוק, כלומר לא האחרונה שעשינו, זו שלפניה. נעשה לתוכה סליפ סטיץ'. ולצ'יין האחרונה אנחנו נעשה סינגל קרושה. כבר אפשר לראות את הזרוע התמנונית החמודה שלנו, וצריך לחבר אותה לגוף. אז מה שנעשה זה ניכנס לפרונט לופס אונלי של שני הסטיצ'ים הבאים. נסיים את התפר בסליפ סטיץ' ונתחיל שוב לעשות 4 צ'יינס. נמשיך עם הפאטרן הזה עוד 6 פעמים, סך הכל אמור להיות 8 זרועות, אז ניפגש בסוף הסיבוב. זה התמנון שלנו בסוף הסיבוב עם 8 זרועות, ונעבור להכניס את העיניים לפני שאנחנו ממלאים אותו. אז את העיניים אני ממליצה לשים בין השורות 5 ל-6. לגבי המרחק ביניהם זה תלוי בכם, מאוד תלוי באופי שאתם רוצים לתת לתמנון שלכם. אם אתם תשימו אותם יותר קרובות, הוא יראה תמנון יותר חייזרי וזר. ואם אתם רוצים אותו יותר קוואי או חמוד, אז כדאי לשים את העיניים קצת יותר רחוק אחת מהשנייה. אני בחרתי בחמוד הפעם, למרות שאין לי שום דבר נגד עיניים חייזריות. עכשיו אנחנו נתחיל לסגור את התחתית של התמנון. אנחנו נעשה את זה על ידי החסרה 8 פעמים. הסיבוב הזה הוא קצת שונה, כי אנחנו נעבוד רק בלולאות שנשארו לנו משורה 8. כשעבדנו בפרונט לופס אונלי נשארו הלולאות האחוריות, ואנחנו נעבוד דרכן. באמצע הסיבוב, אחרי שעשיתם בערך 4 החסרות, אני ממליצה להתחיל למלא את התמנון, כדי שיהיה קל יותר ולא כשהחור מאוד מאוד קטן. אם אין לכם פוליפיל בבית שקניתם, אז אני אתן לכם טיפ קטן, אתם יכולות לקחת איזושהי עיקרית שלא אכפת לכם ממנה, ולהוציא ממנה את המילוי, אבל כמובן עם הסכמה של שאר בני הבית.
בסוף הסיבוב החסרות שלנו אמור להיות משהו כזה, עם חור קצת קטן באמצע התמנון, אבל עדיין נרצה לסגור אותו, אז נעשה מה שאני קוראת לו תפירה בסריגה. פשוט מכניסים את ההוק מאיזשהו תפר ומוציאים מהתפר מהעבר השני של החור, מעבירים את החוט מעל ההוק, עושים סליפ סטיץ', ככה במשך כמה כיוונים, וזה סוגר את החור בצורה די מספקת. אחרי שסיימנו לעשות סליפ סטיצ'ים, אפשר לעשות צ'יין אחד, לעשות את זה קצת יותר בטוח בסגירה. עכשיו התמנון שלנו ממש כמעט מוכן, אנחנו ננתק את החוט מהגליל של החוט. אתם יכולות בינתיים לגעת בתמנון, קצת לעשות לו שייפינג, לדחוף קצת פה ושם את החומר מילוי, כדי שהוא יהיה בצורה שאתם הכי אוהבות. ואת הקצה או הזנב של החוט אנחנו נדחוף בעזרת כל דבר שיש לכם שיכול לעבוד לתוך התמנון עצמו. אחרי שסיימתם לדחוף את החוט לתוך התמנון ועשיתם לו שייפינג, התמנון שלכם מוכן? אז כמו שהראיתי בתחילת הסרטון, אפשר לעשות איתו הרבה דברים יצירתיים, כמו התמנון זומבי הזה שאני עשיתי לכבוד הלווין. תכתבו לי בתגובות איזה עוד מדריכים הייתם רוצות לראות, ותעשו לי סאבסקרייב לערוץ.